אני מצלמת את הבית קברות הזה. חשבתי את האוטו. זה... מכירה את הבית קברות הזה? כן, של ערבים זה. את יודעת מה היה שם? בחדר הזה, אם שיפשו את זה, מה היה שם? ומה היה שם? את יודעת מה היה שם? לא היה שום דבר, לא יודעת. אני גרה פה, לא יודעת. שיפשו, ראיתי את זה ששיפשו. אבל יש שם בית קברות הרבה שנים, נכון? זה הבית הקברות הזה? כן. בטח זה הרבה שנים, זה של ערבים. ובאים לכאן לפעמים אנשים לבית קברות? כן, עכשיו באו אנשים ערבים היו. ולפני זה היו באים? היו באים, בטח. באים. לקברים? לקברים האלו, בטח באים. יש להם משפחה, הם גם קוברים אנשים. לעבודה. אז תצלם ותלך, אין בעיה, אל תצלמי. אותי אל תצלם, רוצה לצלם את הבאה. אותה מה שהיא טוב, עד שהם יגיעו, אני הייתי רוצה שנפעיל את הדמיון עכשיו, כי זכר אין. לאורך כל הדרך שהלכנו בה, זה היה פרדסים ובתים. מקום ריק. שאגב, גם בביידה שבמרכז הכפר עשו גם בו חתונות. שזה פתח לי את העיניים, כאילו אני רואה אחרת. אני רואה דברים שפשוט קודם לא ראיתי, כאילו לא... ראיתי את השרידים של הכפרים בצדי הדרך שנוסעים לצפון או את ה... אבל אף פעם לא באמת ראיתי מה שיש שם, ראיתי רק אבנים, כאילו... אני לא יודעת מה חשבתי, כאילו, אני לא יודעת אם שאלתי את עצמי. זה היה חלק מהנוף כזה, ופתאום זה ניהו כפרים כזה ש... כמו רוחות רפאים של כפרים. ואינם.
הכניסה לכיוון תל אביב, מצד ימין, יש את בית הקברות. טיילתי שם פעם ברגל ונכנסתי לבית הקברות, הסתובבתי בין הקברים, ניסיתי לקרוא בערבית. אז עדיין, כל פעם שאני עובר שם, אני מעיף מבט, מחפש. הלכתי פעם בתל אביב, באזור כנראה של סלמה. פתאום ראיתי בית שאין ספק שהיה בסלמה, ונעצרתי וחיפשתי ורציתי לראות מה כתוב ולמה הוא משמש. אני מסתכל על המקומות שנהרסו במובן של שאני יכול לאתר אותם, אני מצליח לראות אותם, אני רואה שלא הצלחתי לראות אותם בעבר. בעבר הם חמקו מהתודעה שלי, והיום התודעה שלי היא רגישה, אני קולט אותם. אבל למשל, אני לא מסוגל לדמיין אותם למשל חיים, כיישובים. בניגוד לזיכרון ההגמוני, הזיכרון שאני גדלתי עליו, שהוא זיכרון גברי, הוא זיכרון של מלחמה, זוכות מנסה להציג אפשרות לזיכרון אחר, או להגיד שיש לצידו זיכרון אחר. יש איזשהו סבל מאוד גדול, והגורמים, האנשים שגורמים לסבל הזה מכחישים אותו, מתנערים מהאחריות כלפיו, מדחיקים אותו, צובעים אותו בצבעים אחרים, יפים, מטשטשים וכו'. זה משהו שתופס אותי קצת, וגורם לי לרצות להבליט את הסבל, לדבר עליו, להביא אותו בפניהם של האנשים שהוא קשור אליהם. אני חושב שזה בחירה להתעסק במשהו שהוא קשור בזיכרון, לא שאני ממיתה מהערך של זה, שזה כאילו פוליטית גם בחירה, כי יש דברים אחרים שיכולים לעשות. נראה לי בעייתי כן לדבר על הנכבה כדי כאילו להביא את זה יותר לזיכרון, אבל לא לעשות עם זה משהו, כאילו שפוליטית הוא בעייתי. אני חושבת שזוכרות עברו תהליך רציני. בהתחלה בכלל לא היה ברור אם הם יעלו את הנושא של הזכות שיבה, היו הרבה ויכוחים בתוך זוכרות. זה משהו שיהיה בהצהרה או לא. כיום זה נמצאים במקום אחר. יש כמה תגובות לסיפור על זוכרות כשאני מספרת אותו לידידים או למשפחה. יש את התמיכה השקטה, שהיא כזה יופי שהדבר הזה קורה, כל הכבוד שאת לוקחת בזה חלק, אנחנו לא ממש רוצות לשמוע על זה יותר. וזה דווקא, זה אחד לאחד תגובה של אנשים כשאני מספרת להם למשל על למה אני טבעונית, למה אני לא אוכלת בעלי חיים וכו'. זה בדיוק התגובה הזאת, אנחנו יודעות שזה רע, זה שם, ברור לנו שזה גועל נפש, אנחנו לא רוצות לשמוע על זה, אבל כל הכבוד לך שאת מתעסקת עם העניין הזה. אז זו תגובה שעדיין קצת לא מצאתי את הכלים להתגבר עליה. אני יותר טובה בתגובות מתנגדות, שכאלה גם יש, שאומרות למשל, העיסוק הזה אומר שאנחנו נהיה בים, אם אנחנו נכיר באחריות שלנו לנכבה. אז לזה יש לי תשובות, ועל זה אני מדברת עם האנשים שאני מספרת להם על זה, אבל התמיכה השקטה היא ממש קשה. אין צדק, ליהודים לא מגיע להם מדינה, 6 מיליון נהרגו, לא מגיע להם מדינה. לערבים יש להם 22 מדינות. אבל לא מגיע להם מדינה בכוח. בכוח, אנחנו לא מגיע. כמה פעמים התנפלו עלינו ב-47, 48, 56, ב-73. המדינה הזאת... אם הם היו כובשים אותך, היום היית באדמה. המדינה הזאת... עמדתי כאילו... עמדנו מולו ככה וצילמתי את המקום. ניסינו גם להיכנס. לבית חולים ולא נתנו לנו, וכל הבתים, רואים שזה בתים ערבים, כאילו, שהבית חולים בתוך הבתים הערבים, ושיש בו עכשיו מקום כאילו של חולי נפש בעצם, בית חולים לחולי נפש, שזה משהו שככה, כל הקישור הזה בין מה שקרה שם לזה עכשיו, שזה עכשיו כאילו בית חולי נפש, זה...
ככה נשאר לי המקום בראש תמיד. الذاكرة الجماعية كحدث يمثل النكبة ولكنه ليس بالفريد من نوعه. في 48 هدمت 531 قرية وقد تم هدم البيوت وترحيل سكانهم. في قرى أخرى غير دار ياسين حدثت مجازر مشابهة. للأسف أحداث مماثلة لا تزال تحصل في يومنا هذا. היום טקס הזיכרון ה-55 לטבח דיר יאסין. דיר יאסין הפך להיות בזיכרון הקולקטיבי של מלחמת 48, הנכבה, אירוע מעצב, מייצג אך לא יחיד. הנכבה הוא אסונם של הפלסטינים, הרס 531 הכפרים, הגירוש, ההרג. בתודעה היהודית-ישראלית, הטבח בדיר יאסין נתפס כאירוע יוצא דופן, יחיד במינו. אך אנו יודעים כי אירועים דומים התרחשו גם במקומות אחרים. אני ונורמה הצגנו, נורמה הציגה באופן כללי את זוכרות, ואני דיברתי על, על הפרויקט הזה של מרים מרם, והייתה מישהו שכעסה על נורמה שלקחה לה את הנכבה, וזה היה נשמע לי ממש מגוחך, ואני עדיין כאילו, לא הייתה לי הזדמנות להגיב לה, ואני קצת כועצת לעצמי שלא הגבתי לערבייה שככה דיברה, ואיכשהו הרגישה שהנה היהודים גם גנבו לה את הנכבה. שזה נראה לי מאוד מגוחך. כאילו הנכבה היא שהוא נכס שיוצא לשמור לעצמו. נכון. אז מה אתה אומר, שנחזור? אנחנו צריכים באיזשהו קו להתחיל... לא, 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 לחיות בשלום גם עם עצמם. אני מאמין ש... אני מאמין שחזרה שלהם זה לא בהכרח סילוק שלנו. זאת אומרת שאפשר לשלב את שני הדברים של הנוכחות שלנו. לא, אז אתה רוצה מדינה דו-לאומית. כן. סוף המדינה היהודית, שמה שיקרה יקרה, אולי לא יישאר כאן יהודי אחד. לא, יש לי חזון, יש לי חזון של מדינה דו-לאומית. משפחה יודעים מה זה זוכרות. יודעים ומקללים. אמא שלי אמרת, שוב כמה שטויות האלו, זוכרות האלו. אחותי באה לסיור בעין רזל, ולא התרשמה. כי הוא נראה לה תלוש, נראה לה... נראה לה תלוש, נראה לה שיש שאלות הרבה יותר בוערות שצריך, מנקודת מבט של שמאל, שצריך להתעסק בהן, לא כך הבין את העיסוק הזה. כן, מה אם יהיה פה רוב ערבי, זה משהו ש... זה בעצם הייתה... כל התפיסה הפוליטית שלי בעצם הייתה מבוססת על זה. בלי שזה נאמר, זה היה, כל כך בסיסי ועמוק שזה אף פעם היה צריך לאמר, אבל זה היה האישו שכיוון את הפוליטיקה שלי. הכל טוב ויפה, רק שלא יהיה פה חס וחלילה רוב ערבי. אמיר, אח שלי, אני לא יודע, יהודי, חד משמעי. זהו, נקודה, אין פה יותר מדי מוליטיקה. לקחת אחריות על מה שעשינו בעבר. מה שעשינו זה דרך למדינה שלנו ולשטח שלנו. הכל באשמת המתנחלים. הכל באשמת המתנחלים שתקועים לנו כמו עצב הגרון. האמת שאני לא מדמיינת את זה. לא מדמיינת כאילו את האנשים חוזרים ממש. מעניין שאני אף פעם לא חשבתי על זה כאילו בפועל. אני חושב שכאילו מאותה הסיבה, שבאמת לא כל כך מדברים על זה בצורה הזאת. אני חושב שבזוכרות זה גם משהו מאוד חשוב, שכן מאז כאילו שהתחלתי להיות פעילה בזוכרות, אני יותר חושבת על זה, כי היו כמה ויכוחים של לאיפה יכולים לחזור, לאיזה בתים, לבתים שאנשים גרים בהם. פחדים שלי, כאילו גם לי יש פחדים, אני גם רגילה כאילו למה שיש עכשיו. זה לא מאותו מקום, אבל כל משהו שהוא לא ברור, כאילו לא התנסית, כאילו לא התנסיתי בו, זה מפחיד, אבל האמת שיותר מפחיד אותי מה יקרה, מה המצב יימשך ככה. ב-48 יהודים שהיוו מיעוט מתושבי הארץ כפו באקט אלים את הקמת המדינה. אבל עובדות ההיסטוריות הועלמו במכוון. כמעשה גנב המנסה לטשטש את עקבותיו, כתבו הציונים המנצרים את ההיסטוריה, תוך הקפדה על טשטוש פשעיהם והסתרת נוכחותם של הפלסטינים בארצם במשך למעלה מ-1,000 שנה.
אבל הכפר כאן ופליטיו גם הם לא נעלמו. אנו זוכרות ומתעקשות להזכיר לעולם כולו את החיים הפלסטינים שהיו כאן עד 48, ואת מעשי הטבח והגירוש של 80% מהפלסטינים ומחיקת 531 מכפריהם. הנכבה היא אסונם של הפלסטינים, אבל היא האירוע שכונן את מדינת ישראל המיוסדת על שלילת האחר. ולכן הנכבה חייבת להיות גם סיפורם של היהודים החיים בארץ הזו. נכון, זה סיפור לא נוח וקשה לשמיעה, אבל נוכחותו הכרחית כדי לקדם את כולנו לעתיד צודק יותר. أسماء شهداء مجزرة دير ياسين من العاملين في القرية المعلمة حياة بلبيس عبد الرؤوف الشريف وحسين الشريف فران يعملون في فرن القرية حمولة عقل الحاج أسعد رضوان محمد أسعد رضوان رضوان أسعد رضوان الحاج إسماعيل عطية آمن الكبرية ربحي إسماعيل محمد إسماعيل عطية زوجته سارة الكبرية محمود محمد إسماعيل عطية موسى إسماعيل عطية الحج عايشي رضوان الحج صبحي رضوان الحج محمد رضوان فاطمة محمد عيد علي محمد رضوان محمد علي محمد رضوان وطفل صغير لعلي رضوان بسمة أسعد رضوان בעיניי החיים שלנו כאן יהיו כל כך הרבה יותר טובים אם יתאפשר לפליטים לחזור, לפליטות שרוצות לחזור. קודם כל זה יעזור לנו להפוך את המקום הזה לפחות גזעני ואפרטהיידי. זה כמובן יחייב שינוי לדעתי לטובה כמובן במבנה של המדינה, ואולי הלוואי שיהיה מבנה יותר שמח מהדיכאון שאנחנו נמצאות בו עכשיו. אני לא חושבת שיכול להיות שום פתרון צודק ומוסרי. יכולים להיות כל מיני פתרונות של כיבוש ושל ערב. שום פתרון צודק ומוסרי שיכלול בתוכו את זכות השיבה כחלק אינרנטי מהסדר יום שעליו מדברים. אני לא יודעת בדיוק איך זכות השיבה תתבצע, זה משהו צריך להחליט יחד עם הפלסטינים. אבל בתור יהודים שבאים למסע ומתן, זכות השיבה חייב להיות אחד מהדברים המרכזיים. אנחנו מנסים תמיד להיזכר בעבר, לא בכדי להיות ולהוסיף שנאה, אלא איך אנחנו נוכל ביחד לעשות כל מאמץ בכדי
לסלק את השנאה מהלב ולהוסיף במקומה אהבה, אהבת ההווה ואהבת העתיד. יאללה יאללה, כולם ביחד, למה ככה? יש שם החוצה של זוכרות לפעמים, מה זה לפעמים? רק עכשיו התחלתי לנסות לאזור אומץ ללכת איתן. אתמול הייתה תערוכה של חיילים שחזרו מחברון ובחרתי ללכת לשם עם החוצה של זוכרות. זאת אומרת, אבל מצד שני אני כמעט תמיד לוקח איתי עוד חוצה בתיק חס וחלילה, אני לא אהיה בסיטואציה מביכה שאני אהיה תקוע עם החלטה של זכרות, כאילו זה מלחיץ אותי עדיין. אז קצת משעשע. למה זה חשוב שמיסקי זה כאן? כן. חשוב, חשוב. חשוב שנדע על מה אנחנו עומדים, על מה אנחנו הולכים בארץ הזאת. חשוב שהילדים שלנו שגדלים כאן יתחילו להבין שיש היסטוריה אחרת של הארץ הזאת. שיש היסטוריה ערבית של הארץ הזאת, ולא רק אברהם אבינו הלך פה, אלא היו לפני 50 שנה היו כאן... היה כאן עם שלם בעצם שגורש וזהו, מיסקי צריכה להיות על המפה מחדש.